שלום וברוכים הבאים. אנחנו רוצים לדבר היום על פונקציות בשפת סוויפט. מהי בכלל פונקציה? פונקציה היא קטע קוד שיש לו שם ואני יכול לעשות בו שימוש חוזר. למשל, בואו נכתוב את הדוגמה הכי פשוטה. אני רוצה לכתוב איזושהי פונקציה שאומרת שלום. say hello. אוקיי, והפונקציה הזאת פשוט אומרת שלום בצורה הבאה, print hello. עכשיו, אני ארצה לקרוא לפונקציה הזאת, אז אני אעשה print, או פשוט, סליחה, אני פשוט אקרא ל-say hello בצורה הזאת, אני קורא לפונקציה בשם שלה. עד כאן, אני לא אמור לחדש לכם הרבה, אז פונקציה הכי פשוטה, אני קורא לפונקציה בשם שלה, והפונקציה מדפיסה משהו. בסדר? יפה. עכשיו, בואו נדבר קצת על מה מיוחד בפונקציות בשפת סוויפט. אז פונקציה בשפת סוויפט, אנחנו מציינים את זה שזה פונקציה על ידי המילה func, מילה שמורה func. כאן יש לי את שם הפונקציה, וכדי לתת שמות לפרמטרים, אז אני פשוט נותן שמות לפרמטרים על ידי type annotations, כמו שאנחנו מכירים. למשל, אם אנחנו רוצים לכתוב את הפונקציה add, שאמורה לחבר בין שני מספרים, אז אני פשוט מגדיר שיש לי משתנה בשם x והסוג שלו הוא integer, ויש לי משתנה בשם y שהסוג שלו הוא גם כן integer, והפעולה הזאת מחברת בין הערך של x ל-y, ובוא נאמר מדפיסה את זה. יפה? אבל איך אנחנו משתמשים בפונקציה הזאת? בפונקציה הקודמת אנחנו השתמשנו בה פשוט בשם שלה, כמו שאנחנו עושים בכל שפות התכנות, ואת זה אנחנו ככה, אתם בטח הכרתם את זה קודם. אבל מה קורה עכשיו בפונקציה add כשאני בא וניגש אליה? בסדר? איך אני משתמש בפונקציה הזאת? אז אני קורא לפונקציה add, ואני צריך בעצם לתת את השמות של הפרמטרים, אתם רואים? כתוב add x נקודותיים, y נקודותיים. למזלנו, הייתה לי פה השלמה אוטומטית, אבל אנחנו צריכים לדעת היטב שפונקציות בסוויפט מצפות לקבל את השמות של הפרמטרים. יפה. בואו נראה מה קורה, הפונקציה פה לא מחזירה ערך כמו שאתם רואים, היא פשוט מדפיסה. בואו נראה מה היה קורה אם הייתי רוצה לקבל ערך מפונקציה. אני אמחק רגע את הפונקציות שכבר קיימות לנו, שהדגמנו איתן, ובואו נגדיר איזושהי פונקציה שלישית שאומרת say או greet מישהו, בסדר? ועכשיו הפונקציה הזאת צריכה לקבל פרמטר, בואו נאמר name, הטייפ שלו יהיה string, ואנחנו רוצים שהפונקציה הזאת תחזיר לנו string, היא תחזיר לנו ברכה כלשהי עבור הפרסון הזה. כדי לברך את הפרסון אנחנו נרצה להחזיר string ולהשתמש בשם שלו, אז בוא נגיד hello seek, ואנחנו נכניס את השם של אותו פרסון פנימה, וכמובן אני מחזיר פה string, רואים? יפה, אז בעצם הכרזתי שהפונקציה כאן מחזירה string. הכרזנו על ה-return type בעזרת החץ כאן. אוקיי, והשתמשנו ב-keyword return כדי להחזיר את ה-string, כמובן שהדבר הזה זה פשוט string עם string interpolation. אז דיברנו בינתיים על שתי דברים. ראינו איך אנחנו מגדירים פונקציה שיודעת לקבל פרמטרים ויודעת להחזיר ערך. אוקיי? והערך יכול להיות string, הוא יכול להיות integer, הוא יכול להיות עוד כמה דברים. שיעורי הבית שלכם הם לכתוב את הפונקציות הבאות. אני אתן לכם פה מערך, let arr. המערך הזה יכיל את האיברים הבאים. ואתם צריכים לחשב את המינימום במערך, את המקסימום של המערך, את האיבר הקטן ביותר, את האיבר הגדול ביותר במערך, וכמובן אתם צריכים לחשב את הממוצע, את האיבר הממוצע במערך. עכשיו, איך אתם מחשבים אותם? מהיום ואילך אנחנו נשתמש אך ורק בפונקציות כדי לחשב דברים. בסדר? אנחנו נרצה שתהיה לנו פונקציה לכל דבר ועניין. אם אני רוצה לחשב ממוצע, אני אקרא לפונקציה שלי average. מה הפונקציה תקבל לדעתכם? הפונקציה צריכה לקבל את המערך. אוקיי? והטייפ שלו זה כמובן int array. הפונקציה יכולה כרגע להדפיס, או רצוי גם שהפונקציה תחזיר לנו את האיבר המינימלי, את האיבר המקסימלי, שזה יכול להיות integer, נכון? האיבר המינימלי והמקסימלי, או את הממוצע, שהממוצע יכול להיות או double
או מספר, אם אתם ככה רוצים שזה יהיה מספר בסופו של דבר. אז השיעורי בית שלכם, לייצר שלוש פונקציות, אחת שמחשבת את האיבר המינימלי, הקטן ביותר במערך, השנייה שמחשבת את האיבר המקסימלי במערך,